דרך אגב, רוב העבודה שלי בתור די-ג'יי נמצאת כאן. שימו לב לחוויה שקורית לכם מוחית, גם בגוף על מוחית, כשהבאס יחזור לפעולה. הרגשתם איזה וואו, מה קורה פה? עכשיו, תעמדו רגע. תעמדו שנייה. אתם שתרגישו את זה בגוף. אני אשתמש עכשיו במשהו שנקרא פילטר. הרגשתם בגוף איזושהי תחושה שאין בס, אחרת לגמרי? הרגשתם את זה? עכשיו תכפילו את זה במיליון, וזה מה שמרגיש קהל אחרי 5-6 שעות שהוא רוקד, בחושך, עם תאורה ועשן, שאתם עושים את הפעולה הבסיסית של... אתם מבינים כמה כוח יש לכם בידיים? לעשות את זה. ועכשיו ניכר כאילו סבבה צחוקים וזה, אבל אתם מבינים כמה אחריות יש לכם על הפנאי של אנשים?